שלום כולם, כאן בועז פיילר ואני כאן עם תחזית שבועית לשבוע שבין ה-31 בדצמבר ל-7 בינואר. קודם כל שתתחיל לכולנו שנה אזרחית טובה ונפלאה, שיבואו אלינו הרבה ברכות, שנגדל, שנפרח בשנה הזאת, שנעשה את הבחירות הנכונות, שנוביל כולנו ביחד את הדרך לעולם טוב יותר עבור כולנו. אמן ואמן. אז קודם כל, אנחנו מתחילים את השבוע הזה עם מאדים שנמצא בצמידות לנפטון בדגים, קרוב לזנב הדרקון. זה זמן שיכול להיות לו כמה השפעות בעצם. השפעה אחת זה שכל הפעולות שלנו, כל המעשים שלנו יכולים לפעול יותר בצורה קולקטיבית. אנחנו יכולים להתחבר עם העשייה והיוזמה שלנו אל ההמונים, אל הציבור. אנחנו יכולים לקחת את מה שאנחנו עושים כאינדיבידואלים ולפעול יחד עם אנשים אחרים וליצור גל שגדול מסך מרכיביו. זאת האופציה החיובית והטובה ביותר. האופציות הפחות חיוביות נוגעות בזה שקודם כל הגבולות משתשתשים ביני לבין האחר. אני יכול לאבד את צלמי בתוך אותו נהר. יותר מכך, אני יכול לחוות איזושהי הצפה רגשית שבעקבותיה אני מפתח איזשהו דפוס פאסיב אגרסיב. כלומר, אני עוצר בתוכי את הכעסים, עוצר בתוכי את הרצון לזום וללדת. אני מרגיש שאני טובע בים של רגשות ולא מצליח להוציא את זה החוצה והופך להיות פסיבי בעקבות זה. או כשאני כבר פועל, אני פועל בצורה רגשית מדי. רגשית מדי ויכולה להיות קיצונית מדי. עד כדי כך שאני מוכן להתאבד על מזבח המטרה הקדושה, על מזבח המטרה החשובה, ולהפוך להיות סוג של קורבן. כלומר, הצמידות הזאת יכולה במקרים נמוכים לעורר התנהלות קורבנית, התנהגות של מרטירים. יותר מהכל, הזמן הזה מדבר על התמודדות עם פחדים, התמודדות עם זה שאני רוצה ללכת קדימה, רוצה לחצוב את הדרך בהר, רוצה להתקדם ולשנות, אבל עולות הרבה חששות, עולים הרבה פחדים, עולים מצבים של חוסר ודאות, אין לי יכולת לצפות את הבאות, וכתוצאה מזה אני צריך להתמודד עם הדברים בצורה מאוד רגשית. ואיך אני עושה את זה? האם אני בעצם מצליח ללדת את עצמי החוצה? האם אני מצליח לצאת אל החיים ובעצם ליזום ולהגשים את מה שאני רוצה לעשות, או האם אני נותר בעצם בתוך הקוקון של הפחדים והחרדות שלי? זו תשובה שכבר כל אחת ואחת מאיתנו צריכים לענות עליה באופן פרטי. אחד מהדרכים לפתור את הקונפליקט הוא להתחבר, הוא לגשר, הוא לסלוח, הוא לקחת את הכאבים ולקחת את הפחדים ולקחת את הכעסים ולהגיד, אוקיי, מה שהיה היה, בוא נעבוד עכשיו ביחד. זאת דרך נהדרת להתגבר על הצד השלילי ולהתחבר לצד החיובי של האספקט הזה. בשלישי בינואר ונוס תיכנס לדגים, והיא מביאה איתה, קודם כל היא אוהבת להיות בדגים, היא נחשבת נעלה בדגים. וכשוונוס בדגים, קודם כל הרומנטיקה והנאיביות והמשקפיים הוודרדים שולטים. אנחנו יכולים נורא ליהנות בתוך מערכות יחסים ואהבה, אבל אנחנו גם יכולים לראות דברים ורוד מדי, להיות נאיביים מדי, ולא להסתכל באופן מציאותי על מה שעומד לפנינו בכל השטחים של ונוס. הרי הם אהבה, מערכות יחסים, סיפוק, עבודה, הכנסה. כל המסחר שלנו עם אנשים אחרים בעצם. ונוס קשורה למסחר שלנו עם האנשים האחרים. המסחר שלנו בכלל בין המשאבים שלנו למשאבים של האחר. אז חשוב לא להיות נאיבי מדי בזמן הזה. בצד המאוד גבוה, ונוס מבינה בדגים שאם היא רוצה לקבל סיפוק, היא חייבת להקריב מעצמה, היא חייבת לתת. שאם אתה רוצה באמת לקבל, אתה חייב להתפשר, אתה חייב להקריב ממה שחשוב לך, כדי שהגן הזה יפרח. זה בצד הכי גבוה, אבל גם שם צריך מאוד להיזהר לא להקריב יותר מדי. לא לאבד את עצמי לחלוטין למען המטרה. לא להגיע לכדי ביטול עצמי.
אנחנו נמצאים בעיצומו של תהליך של מרקורי ברטרו, שהוא די עוצמתי, אני יכול להגיד לכם שאני כבר בלי אינטרנט בבית במשך שבוע. וקשיי קומוניקציה, קשיים בכבישים, שיבושים בלוחות זמנים, אנחנו מכירים את מרקורי ברטרו. מרקורי יחזור אחורה למזל קשת ברביעי בינואר. בעצם הוא יחזיר את המחשבה של כולנו להתעסקות מחדש עם האמונות שלנו, עם הפילוסופיה שמניעה את עצמנו קדימה, שמניעה אותנו קדימה. בעצם אנחנו עוברים פה מקצה שיפורים נוסף, מבקשים איתנו לחשוב עוד פעם על איך שאנחנו רואים את החיים, על התפיסת עולם שלנו, ולראות איפה טעינו. עכשיו, אני מאוד מקווה שאנחנו גם נחווה את ההקלה הזאת. ההקלה דרך אגב של מרקורי ברטרו, כשהוא יוצא מרטרו, היא תהיה בשמיני לינואר, מיד עם השבוע החדש, ואז אנחנו נוכל לראות איך הדברים האלה לאט לאט נופלים למקום ומסתדרים. ארבעת הימים האלה שמובילים מהרביעי בינואר לשביעי בינואר, הם ימים חשובים במיוחד כנקודת מפנה. והמון שינויים וסגירת קצוות מהעבר. מה קורה בשביעי בינואר? בשביעי בינואר השמש תעמוד על פלוטו. פלוטו יהיה בליבה של השמש, בקזים ממה שנקרא. והכוחות הפלוטונים, הכוחות של השינוי, הכוחות של המוות והתחייה המחודשת, המוות של הישן וההתחלה המחודשת, הכוחות של ההתעמקות מתחת לפני השטח והבנת המהות של הדברים, מה שיוצר אצלנו תובנות שמסוגלות להוביל שינוי בחיים שלנו. אז שינוי בתחומים של יצירה אישית, תחומים בתחום העשייה שלנו, בתחום הילדים שלנו, כל התחומים האלה בעצם נתונים כרגע לשינוי, אנחנו צריכים לשמור על היצירה, על העשייה, על הילדים, גם על העיניים, גם על הלב, אלה הכל תחומים שהשמש קשורה בהם. כי הם נתונים לשינוי בזמן הזה, והשינוי יכול להיות לטובה, הוא יכול להיות לרעה. מה שכן, הוא יגרה מזה שאנחנו נעמיק ונחפור בעצמנו, נבין תובנות, וכתוצאה מזה ישתנו לנו דברים גם בחוץ. אז זה דבר אחד. באותו זמן, ונוס תעמוד בדיוק על זנב הדרקון, וזה זמן שבו אנשים, קשרים, פרויקטים מהעבר, שלא נסגרו הרמטית, עולים וצצים שוב בחיים שלנו. אנחנו יכולים פתאום לפגוש מחדש אנשים, גם במובן עסקי, גם במובן בין אישי, גם במובן רומנטי, או כל מיני, להתעסק עוד פעם בכל מיני נושאים, בין אם הם של הכנסה, של סיפוק, של אוכל, של שתייה, או של מערכות יחסים ואהבה, שעדיין לא נסגר שם משהו הרמטית, שאנחנו עדיין צריכים לחזור לשם, ובעצם לסגור את המעגל הזה, כדי שנוכל להמשיך קדימה. אז בעצם, יש פה זמן של הרבה אינטרוברטיות, הרבה הסתכלות פנימה, זה טוב לחפור, זה טוב להבין, אל תחפרו יותר מדי, סתם חשוך שם. אל תשכחו להביט גם אל השמש, לא רק למעמקים של פלוטו. וזהו, ובאמת אחרי השביעי בינואר אנחנו כבר נתחיל להרגיש הקלה, השמיני בינואר כבר מרקורי חוזר להילוך רגיל, ויש לנו עוד חודש מאוד עמוס לפנינו. אני מאחל לכולכם שיהיה לנו שבוע מצוין, ותודה רבה שהקשבתם, ואם אתם רוצים ייעוצים אישיים גם באסטרולוגיה התפתחותית, גם שיעורים פרטיים וגם לדעת על קורסים והרצאות, אני פה בשבילכם תמיד. כאן בועז פיילר, להתראות.